טוב, לכל מי ששאל אותי איך אני יודע מה התדר של השלט, מה התדר של השלט, מה התדר של השלט של השער, אז שימו לב, אחרי שמפרקים יש לי פה שתי שלטים שונים, אוקיי? שתי שלטים, דגם שונה. אם אני אהפוך, בעצם הכל יתהפך לי, הם נראים שונה, הם שונים לגמרי. פירקתי אותו, אוקיי? שימו לב, זה המפורק מפה. יש לנו פה את הדגם של מעל אותו איזה קבל, שימו לב שרשום עליו R, יהפוך 433, אוקיי? אם אני אקח את השני, זה בעצם התדר שאנחנו צריכים, 433, אוקיי? זה תדר בדרך כלל לשערים חשמליים, שערים של תריס, של מסך של טלוויזיה למשל חיצונית, ששמים להם תריס חיצוני. זהו, נראה לי, לא יודע אם יש עוד דברים. יש את הווילונות האלה של, איך קוראים לכם? סמודי, באחרי השם שלהם. וילונות תריסים, באחרי השם של החברה הזאת, אבל גם נראה לי שהם 433. אני זוכר, אני אגיד לכם, לא זוכר. בקיצור, זה התדר, 433. זה בעצם, זה השלט, הדבר הזה זה השלט. כל השאר זה בעצם פלסטיקה. וזה השלט וזה התדר. מכניסים פה את הסוללה, סוללה קטנה כזאת. הנה. ואז היא נותנת לכם בעצם את המתח. זהו בגדול, 433. בנוסף לזה, שאלתם עוד שאלה בקשר איך מאפסים את השלט. אני הראיתי את זה בווידאו. בכל מקרה פה אני מצלם לכם כדי שתראו את הדרכים בעצם לקודד קוד ולאפס קוד קליר. אוקיי, זה כאן. לוחצים כנראה פעמיים על זה, ואז פעם אחת, השני עוזבים, מחכים 3 שניות, ואז זה אמור לנקות את השלט, ואז אתם אמורים לעשות קוד חדש. בכל מקרה, אני מצלם לכם את זה ככה. אני אעלה את זה גם לא סטורי, למעין פוסט כזה ביוטיוב, בערוץ שלנו. תראו את זה בפוסטים. אוקיי.